התוכנית בחסות בית מרקחת על העדין, מרכז מסחרי דליית אלכרמל, 04-839-6161. בית חסון, הבת שלך היום משתתפת פה ביום האחרון של הציור? כן, הבת שלי בת 3.5 שנים, היא משתתפת מזה חצי שנה. מאוד נחמד להשתתף באירועים כאלה או בחוגים כאלה שנותנים לילדים להתפתח מבחינה גם חברתית, גם מבחינה חינוכית. הבת שלי השתתפה בו משהו כמו חצי שנה, אבל לא יודע מה היה לפני, אבל אני חושב שהבת שלי חצי שנה הייתה פה, ומאוד נחמד, אני רואה פה דברים יפים שעשו ילדים, ציורים ברמה גבוהה. קוראים לילדה? קרין, קרין חסון. אני מאחל הרצאה, רק אני רוצה להוסיף משהו קטן למחנכת ופא אססי, שעשתה עבודה לדעתי מדהימה, כל הכבוד, ישר כוח, ואני מאוד מקווה שתמשיך בעשייה בתחום החינוכי הזה, ואני מאוד מקווה שיהיה עוד קורסים שאני אוכל גם לשתף את הבת שלי בכל הזדמנות שתהיה. אני עזם, אתה יושב ראש ועד היישובי אוסטיה, הוועד היישובי הזה חדש יחסית, למה אתה מגיע היום לפה למתנ"ס? קודם כל הזמנת על ידי חבר'ה שהבת שלהם נמצאת כאן בחוג. דבר שני, בלי שום קשר לחברים, אני חושב מתפקידי להיות נוכח בחוג כזה, שזה יצירה, שזה דבר שאנחנו יכולים לתגרות בו, שיש תלמידים מכל חתכי הגילאים, אני חושב אפילו מכיתה א' עד חטב, ואפשר לראות כאן את ההשקעה ואת היצירה שהם עשו כל אחד בשבילו, וכמובן המורה והמחה או פרססי, עורכת דין סועד חסון, הבת של החיים שלי? כן. איזה זמן היא למדה פה? פחות מחודשיים. מתרשמת? כן, ממש מרוצה. תחילת דרך טובה. היא 4 חודשים. עכשיו, זה היה כאילו זה ניתק אותה קצת מהבית ככה שהיא קצת מנוחה או ש... היא ננוחה, כן, וכיף לה, ולא רוצה לעזוב את זה, זה בימי שישי, היא לא רוצה לסיים את הקורס, אני מגיעה לאסוף אותה, היא לא רוצה. אתם תרשמו עוד פעם? כן, כן, בוודאי. שייך קוראים לקטנה, מה? ריין. ריין, גדול? לא, זה צעיר. ירין וריין, כן. איך קוראים לה? אסנת. סלם. את נוסעת. כן. זה הבת שלך שתתפה בחוג הזה? נכון. ומה אתם מרגישים? מה אתם מרגישים היום? מה שהיא מרגישה, היא מאושרת, היא מחכה ליום שיבוא עד בזמן הקורס. מאוד נהנית מהקורס, ויש לה הרגשה טובה. אתם בתור הורים, זה טוב? זה טוב, כי אני רואה את הילדה שלי מאושרת, אז אני מאושרת. שאני פעם עושים אותו, פה או באוספיה? באוספיה. באוספיה, והיום הם עושים את המסיבה הכל. נכון, כן. הכל בסדר? הכל בסדר. אני רוצה להודות למורה, שהיא מורה מעולה, הילדים כל כך מאושרים איתה, והיא מעולה, אין מה להגיד. אומיה חלבי, את אמא של מי? יארה חלבי, אמרה סבא סני. ואיך את מתרשמת מכל ה... אני בשק... דיימן פולה על... ولا لازم نحط في دورات غير اطار المدرسه والتعليم هاي الدورات بتعطي كثير بيطلع الطاقات اللي عنده ممكن حتى الواحد يكتشف عنده اللي هو نفسه حتى في درس سنين يكتشف اشياء عنده وكمان الاهل بصيروا ينتبهوا وكمان هي نوع من زي ما بقولوا في العبراني الشحرور تحرر الولد حتى بيصير يتر جوا بيصير اهدى بيصير اروق بيصير فكره ملان في اشياء ايجابيه ومنيحه في الشهر 320 شيكل لا طب رجع يوم يوم اخرون ما اخشب يسو زي ما ممشيخ כן, בטח. את מאחלת רבת לסורותם? כתיר, וליום מבסוטה אקטר, אני שייף עדד הנס אקטר. הדבר אינו נס מבסוטה אקטר, ובטרח אין וחד לוחד. כאן אני שופת בנתי מבסוטה, ופי פיידה, ופי עמל שוף נתאיש ג'ביה, עמל נפול לגירי, אינו כדאי מאוד, יעני שבו... وانا كثير مبسوطه هون الطاقم مبين قديش جدي وقديش
مخدسين الشغل تبعهم وعم يعطوا من قلبه رب زي ما بقولوا من حي وفاء طبعا على شغلها البعطاء وعلى عطائها لهي الدورة ومنتشكرها ومنتمنى انها تظلها على الطريق ويا ريت بعد يصير زيها في بلدنا. عرف دين سامي وابي اتعبى يوم شي شل مايس وابي شل مايس בת חמש, עוד מעט בת חמש. זה לא גיל צעיר לשלב אותה ב... האמת, בתחום הזה, בתחום האומנות, אין גיל. האומנות היא תנועה אהבה, אין לה גיל, ובכל גיל אפשר ללמוד גם אומנות, גם מוזיקה. אני חושב שהקורס הזה יצב את האישיות שלה וחיזק אותה בכל מיני מובנים, בכל מיני היבטים. וזה היה חשוב מאוד, והיא מאוד מרוצה. היא ממש משתוקקת לימי שישי לבוא וללמוד ציור אצל רוחה במתנ"ס. הילדים האלה בגיל הזה, אתה חושב שהם יודעים לקבל חציפה כזאת? אני לא יודע, אתה יודע, אנחנו הגדולים, יש לנו כל מיני תסביכים שאנחנו מעמידים כל מיני שאלות ולפעמים מסתבכים עם עצמנו, אבל הילדים, ראית, הם זרמו, הם עלו לבמה, קיבלו את התעודות בשמחה, בכיף, לא חושב שיש להם איזה מעצורים בקטע הזה. כל כך הרבה אנשים, זה עושה לך שמח? תראה, זה עושה לי שמח כל פעם שיש משהו שמעבר לתחום הלימודי הפורמלי, הקלאסי, שמעניק לילדים שלנו משהו. בעצם אנחנו חברה שאין לנו הרבה משאבים, ואנחנו נתלים בכל מסגרת שמעניקה לנו משהו אחר, וזה חשוב. רסם נטור, מזמן, אתה מנהל המתנ"ס, מזמן לא ראינו פעילות בנפח גדול שמשתתפים בה הרבה הרבה אנשים. האמת שלאחרונה המתנ"ס, אחרי שאני קיבלתי אותו לפני 6-7 חודשים, התחילה פה עלייה רצינית באחוזים בחוגים. יש חוגים שעלו באלפי אחוזים, במיוחד החוג הזה שהוא כבר 17 שנה במתנ"ס, הוא חוג ותיק, הוא הציור. ציור הוא זה לא רק בזבוז זמן, אנשים באים לכאן, מייצרים, יש להם יצירה, יש מה שנקרא חיי קבוצה, יש מה נקרא יציאה מהנורמות, אתה בונה פה, אנשים פה בונים אישיות שלהם, מבטאים את הדברים שלהם, יש להם זכות הבעה דרך המברשת, אבל זה זכות הצבעה, זה זכות הבעה, וזה מאוד חשוב שהילדים שלנו ייצרו וגם יביעו וגם יכירו ילדים אחרים וגם יסדרו את הזמנים שלהם. החינוך הבלתי פורמלי הוא דבר מאוד חשוב, אחראי על הנושא הרגשי אצל הילדים. ילדים חייבים, אנחנו חייבים לטפח את זה מהאינטליגנציה הרגשית בנוסף לאינטליגנציה המחשבתית. אנחנו צריכים להרבות בחוגים, להרבות בסוגי פעילות כאלה שיביאו בסופו של דבר שילדים שלנו יצרכו יותר תרבות, יהיה להם מצב של טיפוח הנושא הרגשי שלהם, וככה אנחנו יכולים להגיע לילד יותר בשל לצד החינוך הפורמלי. ילדים שלנו, אם אתה לוקח את המגזר היהודי, כשאתה מדבר עם ילד בן שלוש בגיל 5, 6, 8 ו-10, אתה רואה שהוא יותר עם ביטחון. אצלנו ילדים הם פחות עם ביטחון, כי הם לא מתמצאים טוב במרחב, הם כושר הבעה שלהם לקוי. בדרך כלל, כל תערוכה אנחנו ממשיכים לפחות עד התערוכה הבאה, אנחנו משאירים אותה, שאנשים יהנו מהיצירה של הילדים, וגם הורים, לפעמים חוזרים, רואים את היצירות של הילדים שלהם. חלק מהם גם מותר לו לקחת את זה, אין לנו בעיה לקחת, כי חלק מהילדים גם עושים יצירות אחרות, למשל כמו קרמיקה, ראית הקרמיקה וגם ראית את העבודות הזכוכית. תודה רבה רבה. בבקשה. תודה. וופא חסיסי, את בעצם עברת, את בעצם גם מלמדת ציור תקופה, לא? נכון, נכון. אני אקחת עם הגדרת עצמי שאני הקמתי את החוג אומני העתיד לפני 10 שנים. זה התערוכה 17 במתנ"ס. היה לנו במתנ"ס הישן גם הרבה תערוכות והרבה אנשים גם השתתפו. התרגשת מהתערוכה? כן, התרגשתי מהנוכחות. היום לא התרגשתי, אני התרגשתי שהיה זה המסיבה הזו הייתה מבחינתי אישית מיוחדת, בגלל שאני נתנתי את זה במתנה לדודי, נפטר לפני 40 יום, אני נתנתי לו את התערוכה במתנה, בגלל זה את השם שלו וליד, חססי וליד, שהוא אני מאוד אהבתי והערכתי והוא העריך אותי והוא עזר לי הרבה בשביל להגיע לכל האנשים ולהגיע לעבודה עצמה. אפילו בגודלה ובהצלחתה היא מתאימה שאני אתן את זה לאדם היקר הזה, לפחות במותו, לפחות כשהוא חי אני לא יכולתי לתת לו שום דבר, הוא נתן לי הרבה, אבל לפחות במותו אני אתן לו קצת משהו קטן.